אלוף במילואים עמוס ידלין, בוקר טוב לך. בוקר טוב, אלכס. ראש המכון למחקרי ביטחון לאומי, אז עוד לפני שאנחנו מדברים על הסמיכות בין האירועים הלילה ובלילה שעבר, בואו נדבר קצת על T4 שהוא לא זר לנו, וגם מטוס הנשק הזה. מה זה המטוס המדובר? T4 ממש לא חדש. התקיפות הישראליות הראשונות בפברואר 2018 היו על בסיס T4, שהאיראנים ניסו לבנות שם כוח של מטוסים ללא טייסים, ואותו מזלת איראני שחדר בפברואר, חדר מ-T4. מה שחשוב לראות זה שהאיראנים העבירו את מרכז הפעילות שלהם מדמשק בינלאומי, שם ישראל תקפה אותם לאחרונה לפני מספר חודשים, לאור לחץ רוסי ולחץ סורי. להתרחק מהבירה, ברור לרוסים וברור לסורים שתקיפות ישראליות באזור דמשק אינם טובים לייצוב של סוריה, ולכן הם הרחיקו אותם לבסיס מדברי רחוק שנקרא T4. ישראל עוקבת אחרי הטיסות האיראניות ל-T4, זה טיסות שאפשר לראות אותן במקורות גלויים, גם אם אתה לא איש מודיעין. אנשי הרשתות החברתיות שלי במכון מוצאים את הטיסות האלה כל יום, אז אני מתאר לעצמי שגם המודיעין הישראלי יודע על הטיסות, יודע מה יש בהן, ונתקבלה החלטה לטפל בהם כנראה הלילה לאור התקריות שהיו בשבוע שעבר, וזה שלוש תקריות שלכאורה לא קשורות אחת בשנייה, ירי הנ"מ, ירי הרקטות והלילה, אבל בסוף זה הכל קשור במב"ם, המערכה בין המלחמות שישראל עושה למנוע התבססות איראנית. זה צריך לזכור כל הזמן. העניין הזה של למנוע את התבססות איראנית, אנחנו כבר מכירים אותו תקופה ארוכה, אבל פתאום שאנחנו רואים שני אירועים כאלה בסמיכות, כשבשניהם יש הרוגים, זה לא עלול להסתבך? תראה, למב"ם יש שלושה סיכונים. אחד זה שיפגעו לנו מטוסים, השני זה שנפגע חס וחלילה ברוסים שמעורבים, יש רוסים בטיפור, והשלישי זה הסלמה. מדינת ישראל, צה"ל, ניהלו את שלושת הסיכונים האלה בצורה מאוד יפה ב-2018, אם כי שלושתם התממשו. אם אתה זוכר שאוקו, נפל לנו מטוס F-16, אמנם נפל בשטח ישראל, אבל נפל. רוסים נפגעו לא על ידינו, על ידי הסורים, וההסלמה היא בדיוק הניסיונות האלה של התגמול האיראני. פה צריך לצאת עוד פעם, להגדיל, לטפס ל-40,000 רגל, ולראות מה מתרחש במפרץ בין איראן וארצות הברית. אנחנו קשורים גם לדבר הזה. ארצות הברית מפעילה מקסימום לחץ על איראן, ואיראן אחרי שנה מפרישת ארצות הברית מההסכם, שזה קרה במאי 18, החליטה להתחיל ולהגיב בשלוש חזיתות. בחזית של גרעין, להתחיל לאתגר ולהפר את ההסכם בעצמה, אם כי עדיין לא לצאת ממנו. בחזית הטרור, וראינו שהם התכוונו לפגוע באמצעות פרוקסי באמריקאים בעיראק, ובחזית של הנפט שהם פגעו במייחליות. יכול להיות שזאת החזית הרביעית, או שהיא מתקשרת לעניין הזה של הטרור? מדובר בהתגרויות איראניות? היא מתקשרת לחזית השנייה של הטרור, שהמדרגות הנמוכות שלו זה להפעיל פרוקסי. אנחנו לא יודעים מי ירה את הרקטות. האם זה חיזבאללה, האם זה ארגון קיקיוני אחר שאיראן תומכת בו. וישראל היא יעד פחות אטרקטיבי, כי היא לא לוחצת על ארצות הברית, היא לא לוחצת על העולם, היא לא מעלה את מחירי הנפט שיש פה עימות. אבל לאור התקיפה הישראלית, אני חושב, גם בהחלט אנחנו יכולים להיכנס למשחק הזה שהוא משחק גלובלי. השאלה אם אין חשש שנגיד מה שקורה בדרום, שאנחנו רואים, ראינו תקופות שבהם היו טפטופים, פה רקטה, שם רקטה, יקרה גם באזור הצפון. לכן אני חושב שהתגובה על שתי הרקטות הייתה תגובה מאוד מסיבית, משמעותית, כמו שאמרת, עם הרוגים, כדי לא לתת לאף אחד בצפון לחיות באשליה שאנחנו נתחיל לספוק פה טפטופים ובלונים וכל מיני הטרדות בלתי נסבלות. אני חושב שפה המסר הוא מאוד ברור כלפי הצפון. הצפון הרבה יותר מסוכן, אבל הוא גם הרבה יותר פגיע.
כלומר, אתה אומר שהמסר ברור, עצם העובדה שהיו 5 הרוגים עכשיו, הרוגים גם בלילה שעבר, לא אומר בהכרח שתהיה כאן תגובה. תגובה של האיראנים? תגובה של האיראנים, של הסורים, אחד הפרוקסים שלהם כמובן. תראי, זה זירה רבת משתתפים. יש איראנים, יש חיזבאללה, יש ארגונים שכמו שאמרתי, פרוקסי של איראן, סורי, לא חיזבאללה. יש משטר אסד שמאוד מאוד לא אוהב, אתה מנסה לחדש את הריבונות שלו, וישראל מפריעה לו בזה. ויש בסוף את הרוסים, עוד פעם, אם נצא למשחק של הגדולים, ראש הממשלה הודיע שתהיה פגישה של יועצים לביטחון לאומי, מרוסיה, מארצות הברית ומישראל. פה אולי מתגבשת איזו עסקה גדולה לגבי העתיד של, של סוריה, אולי הרוסים בכל זאת יעשו משהו כדי להרחיק את האיראנים, כן. ויקבלו מהאמריקאים משהו באירופה, תמיד צריך לראות את המשחק היותר גדול ולא את התקיפה הבודדת כאן ושם. אנחנו משתדלים, והפעם באמצעותך, אלוף במילואים עמוס ידלין, תודה רבה. בוקר טוב.